אנחנו בגריז מוד, זה מוד מורדר. ומי שלא יודע מה זה מורדר, זה כאילו אחד, הוא המורדר עם הסכין. הם לא יודעים מה זה מורדר, איך תדע? מורדר זה רוצח, ויש גם בייסטנדר שיש לו נשק סודי והוא זה שצריך לגלות את הרוצח. סוג של דבר אף אחד כזה. לא יודע מי זה רוצח. כן, עזוב, למה אתה לא נותן לזה? חוץ מהרוצח עצמו כאילו. זה אף אחד לא יודע מי זה הרוצח, ויש צחוקים וכל זה. יש אחד עם נשק, יש כולם רגילים, ויש אחד עם נשק, אחד עם סכין, וכל השאר רגילים. זה עם הנשק צריך להרוג את זה עם הסכין, זה עם הסכין צריך להרוג את כולם. והבייסטנדר הרגיל, שזה הרגיל, רוב הסיכויים צריך לעזור לזה עם הנשק. אוקיי. גולף הוא המורדר, ראיתי אותה עם סכין. כן? והוא, כן. אם אתה בייסטנדר אז תהרוג אותו מהר. כי הוא די רודף אחריי. אני טנגו ויש... צ'יפ. אלפא היה? חשבתי גול. what the fuck, ראיתי אותו עם סכין. You are the bystander. You are the bystander, there is the murder. Try to not kill. יאללה מסיבה. כן. משטרה. בא לקחת אותך, תשמע אותה? אני יורד לדגול. אני המורדר. באמת? כן. לא, לא, זה לא. שיתגול פרודף אחרי והוא. וואו, אני הרגתי אותך. זה לא הייתי אני. הייתי מאחוריך, רק שתדע. what the fuck? בוא לפה. I will kill you, motherfucker. היי. רק שיט, נראה לי. רק כזה עם הנשק. נכון. שיט, שיט. שיט. נו. אולי. או. עכשיו הרגת את זה עם הנשק. או. וואלה פה קוסומו. ככה? ככה אתה הורג את החבר שלך? בוא לפה. יא בן של זון. איזה מניאק. There You is are murder the on the bystander. loose, don't get killed. אוף, עוד פעם. אתה המורדר, זה כל כך בדוק. אני לא מורדר, אני זה בייסטנדר. יוניפורם, זה יוניפורם. מי בורח? אני ליד צ'ארלי. איך בוא קוראים ליד- לך? נובמבר. הנה האניפורם. ינקי. זה... what the fuck, יש פה מישהו שהוא סוניק ועושה לי טיפונת FPS נמוך. גגה. מי זה רומאו? לא יודע, לא אני. אני דלתא. יש פה מישהו עם סקין של סוני. כן. what the fuck? זה נורמלי? רגע, לא אמרנו שאנחנו עושים סקרי מאפ. עוד מעט. איפה? איפה אתה? איך קוראים לך? נובמבר, אני ליד ינקי, זה עם הנשק. ינקי אוי. זה זה לא what the fuck? ינקי ירה? לקחתי לו את הנשק.
הנשק שלי. עוד הפאק. סתם לא, הנשק לא שלי. מי הנשק היה שלי לפני שיריתי. ינקי לקח אותו. נו, איך אני עובר פה? איך עוד פיינתי לך? למה אני... נו באמת, הרגתי את הסוני וזה לא היה הוא. ועכשיו נחכה עד שהמסך לא יהיה חשוב. הרגת את הסוניק? כן, זה הדורש, הוא עשה לי FPS, פינג. כן, נכון. אוי, זהו. איזה מניאק, הרגתי אותו על כלום. יש עוד אחד, יש עוד אחד. היי, הנשק שלי, what the fuck. יש שם עוד אחד למעלה, זה הוא, זה הוא. זהו, אני רואה, הוא עם בגדים כחולים, נכון? לא, זה אני. הירוק זה הוא. צ'רלי, זה צ'רלי. לא, זה לא, יא בן! זה היה כל כך צפוי. זה היה חזק. לקח את הנשק? יא בן זונה, מה אתה נוגע לי בגופה? הוא לא לקח את הנשק. איזה עיוור. איזה אייב. אני בא להרוג אותך. איפה הם? what the fuck. עבר 8 דקות. נראה לי שמעתי אותם. לא הבנתי מה קשור 8 דקות. נגמר הסרטון כבר. לא? כן. איפה הוא, נו? הוא לקח את הנשק. חכה, דלתה. what the fuck, אחד חיים. בואו קשרו. מה איפה הוא? לא, והלך עליי. אוקיי, מצאתי אותו. וואו! איפה אתה? מי? הנה אתה. אני מחפש אותו. חכה, עצור שנייה אם יש לך אומץ. וואו! עצור. עצור, נו. אין לך אומץ, הרגו אותך. טוב, בואו תראה לקרון. אני עושה לך טיבק. You are a bystander. עוד פעם אני בייסטנדר. נגיד. יש לי את הנשק. לי יש את הידיים. מי במכות? אתה? ה-TNT במכות. ואני בואו. בורח מהנשק. שיט, זה גול! הוא הרג אותי והייתי עם הנשק. הוא למעלה. למעלה. עוזר לי. האמת שזה ממש עוזר לי שהוא למעלה. איפה זה למעלה? לא- למה אני נתקע? זה ממש של בית. תנדור. אם לא הייתי נפתור לא היה מעלות. רציתי לראות בו מההתחלה, אבל ואז חשבתי, ואם זה לא הוא... לקחו את הנשק. נו באמת. זה מה יש. זה יאללה. לראונד אחרון. עוד פעם אני הבייסטנדר. נגיד. למה אני כל הזמן אותו דבר? למה אני אף פעם לא בייסטנדר? אם כבר אני אותו דבר. זה אתה, אני יודע. מה נתקעתי עכשיו? הוא רוצה לבדוק, אני הוטל. אני יותר. מי זה הנאוטו הזה? what the fuck? הנה נרוטו, מה קורה? מטריד. או פאק. What the fuck? אני מת. טוב, אז חבר'ה, עד כאן לפרק. אם אתם רוצים עוד גריב מוד, אלא אם כן בא לכם גם מודים אחרים, לא מורדר. כן, בא להם מודים אחרים, לא ככה חבר'ס? מה חבר'ה? אתה לא מכיר אותם, סתם. טוב, אז עד כאן לפרק. אנחנו נתראה תודה רבה בפרק הבא. שצפיתם, אם צפיתם. הם לא צפו, סתם. טוב, לייק, סאב וקומנט, תקבלו בברכה, ואנחנו נתראה בפרק הבא. סאבסקרייב, הכי חשוב סאבסקרייב.
אז נדבר גבוה, וביי. יאללה ביי. וגם כסף בסטים, תביאו לנו כסף בסטים. יאללה ביי.